אם אתה מרגיש דפוק, תיקח מזל אתה זקוק, תירדש ותראה שזה עובר, מן הבקבוק יצא השד. בוב, תיקח בגוף בבוב נחמד, בוב, איש כאן זמים שכל איש עליי יקשיב מיד. אם אתה מרגיש עלוב, הכל נפוף, הכל עצוב, לעיקוף שרציני אתה זקוק, הרעות יפה מן הבקבוק. בוב, מן הבקבוק בבוב נחמד, בוב, איש הקסמים שכל איש עלה יקשיב מיד. עידוש אחד ובוב ביד.